תמיד תהית איך הם מרגישים, רוק שלושי, על מה אפשר לוותר, כמה נשאר להגשים. גל קולום חושב על רוני. רוני. תלכי לעבודה. כי אני צריך להקפיץ אותך בבוקר, וזה הורס לי את השינה. כל בוקר אני קם בשש. הנה נראות, אני עושה לה, לא תלכי לעבודה היום. מה אכפת לך, זה רק כסף. ליזה, שום דבר לא מתחרז עם השם שלה. בוקר טוב לחדר הגיימינג שלנו. תן, תן לנו משחק. נעשה סולו. אני מגיד כבר תמיכה טכנית של בזק. מתן שלום ומאשר לזו. סיגל, תדעי לי מה קרה. סיגל, סיגל. אלי, טוב! טוב! את החדר גיימינג? לא. אתה מתרגשת? יש פה חדר גיימינג? יש בבית הזה חדר גיימינג. בוא אני אראה לך, בוא. תתלהב בצורה ספונטנית, לידור. מי זה? זה נתן. זה הגיימר שבחר. זה הגיימר שבחר. מה, אתה יודע איך הוא צונח? אתה נגנב. כן? כן, כן. ישר או בדיוק? הוא צונח, אין פדיחות. 3, 2, 1, בום. מתן, אתה השתפרת כל הלילה? Oh my god, no. הוא נחת מהפחדן הזה. ממש פחדן. הוא נחת והוא בורח. ביי, חבר'ה, היה כיף. אני, הטכניקה שלי זה קודם כל לאסוף ים עצים. אתה לא יודע למתי תצטרך אותם. גם לג בעומר מתקרב. אי אפשר לדעת. הוא מחפש איפה שרק והוא רץ. אתה למדת, אתה מסוגל. אפילו שאין לך נשק, גרזן מספיק, אחי. מתן ויקינג, הוא לא מאמין בנשקים חמים. יש לו גרזן, זה מספיק בשבילו. גל, גל, גל. יש לו קר. גזם קצת הייתי אומר? עדכון מצב. ליזה משתזפת שם בחוץ, אז קרח עם מים. שפכים על ליזה? כן, כן. אני אוריד טיפה קרח? לא, ההפך, תוסיף מים. טוטי פרוט. תמיר! לא, אתם חולים? זה על העכברים, זה על... אמרתי לך שאני אחזיר לה. תראו איזה גבר אני מחזיר לה הכל בחזרה. איזה מלך. בוקר טוב חברים, כאן שר קליזו, וקודם כל אני רוצה לאחל יום קסום לכולם. יום מלא באנרגיות ווייב חיובי. לאן אנחנו נוסעים עכשיו? או, טוב ששאלתם. נוסעים להביא אוטו חדש. נכון מאוד חברים, יצא לכם לראות בוולוגים האחרונים שאנחנו די מסתבכים עם הרכבים המוזכרים שלנו. חד משמעית. זה בלי חלון, זה בלי מזגן, זה בלי מערכת, והופה. ברחולדר! יא חיים שלי, אחות, רוצה להתקשר בפייסטיים? כולי מכוערת. טוב, מפה לשם אור בדיוק סיימה את היום שלה בבסיס, אז אנחנו החלטנו שאנחנו נאסוף אותה. בדיוק עשתה סגיר בבסיס. היא עשתה סגיר בבסיס. תודה רבה לך המפגנת, אני הייתי אור בחולדר, וגם מחר אני אבוא לבסיס. אידיוט. מה אחר בבסיס? מעייף ש... תודו לי חברים, אני שומרת עליכם. אתם מתרגשים לקראת יום רביעי? כן. בטירוף. איזה יום יפה היום, אחי, מה? צריך לקבל איזה שבא. מי שבא? איזה שבא. בכיף הייתי לוקח אותה הביתה. קל הייתי לוקח אותה הביתה. רואים שהיא לא מארץ. רואים שהיא לא מארץ. רעיון עבודה 2018. אחי, למה אתה רוצה לעבוד פה? כי אני מובטל. מה הכי חשוב לך בעבודה? המשכורת. בקיצור, רכבים שלנו בעייתים, ועוד בידור החליטו לפנק אותנו ולהביא לנו רכב חדש. אחלה של ג'יפ. אחי, אני נוהג באוטו חדש, בחיים אל תעשו את זה. מה איתכם, בנות? מה חדש? העלינו סרטון חדש. אבל אלסה התחילה לעשות ולוגים, חברים. זה עדיין לא פיילוט. זה עדיין פיילוט. עדיין סתם. בטח את אומרת שהכל היה סתם. מה העניינים? אמא של אלסיה, מה קורה? אומייגאד. באתי לעשות מונטאז' ואני הולך. צריך יותר קליל, צריך... לא, לא, לא! וואי, וואי, וואי. עכשיו זה מתערבב עם הפוסטים שלך. איך בנות צונות את זה. זה רק בשביל קבלת פנים, ואז אתה מוריד את החולצה, כאילו. מפה לשם קפצנו לקנות בגדים למסיבת בריכה, וחשבנו על רעיון מאוד מאוד מגניב, שאני, גל ומתן, נתלבש פשוט אותו דבר. המסיבה מתועדת ליום רביעי, ואין לנו עדיין בגדים. טוב, זה בדיוק כמו שרצינו. נכון? זהו, סיימנו. נתראה מחר. תראה, תראה איזה שימת טישרטים, אחי. וואו. חשבת אותה, התלבשתי כבר. התלבשת כבר, התלבשת בשביל המצלמה? יאללה, סיידו. כמו אסף גרנית הוא נראה, תראה. משחקי השף עם מתן פרק. מדהים. אוו, אוו, יא מלך. שרח את המפתחות שלא טובים אצלי. המפתחות של הג'יפ החדש אצלי. יאללה, מטה, נסגרו עלינו, אחי. מפתחות של אוטו? אחי, בדקתי בתא מדידה, אין לי זמן. אה, קיבלנו את הרכב, אחי, אני לא מאמין. אתה מוסד עוד קטע, אה? המפתחות של הג'יפ? המפתחות של הרכב. מה
חושד בכלום. הוא לא חושד בכלום. הוא לחוץ רצח, הכבנו את הרכב. איזה סתום, איזה מלך, הוא עמתן הזה, איזה גבר. יש לי רעיון שכל המוכרים של החנות יתרכזו בנקודה אחת ולא יעזרו לנו. איפה אתה מחפש, תגיד? למה נסגר איתך? אני לא יודע איפה שעברתי. איפה שמתי? אם היית יודע איפה שמתי את זה כפר עלייך, הייתי מוצא אותם כבר. אני אומר זה שם, אחי. איזה מלכים רצח. טוב, מה אחי, מה? מה מתן, מה אתה מחפש? את ההפתחות של האוטו. בחיפושים מצאתי שקל מתחת לספה. של האוטו? כן. תגיד את המפתחות של האוטו. חשבתי אתה מחפש את המפתחות של האוטו. אתה חסר אחריות, עזוב כאילו את המפתחות של הרכב. ככה. איפה הם היו? שם, איפה הם היו? על הרצפה, אחי. על הרצפה, אחי. הם היו על הרצפה, אני מגניב. איך הפיצוץ, יאיח. טוב, סליחה שהשמתי אתכם, שהשתתפתם בזה, אני ממש מצטער. או שידעתם מראש. יש לך פרצוף שלי, ידעתי, חתיכת הרמומי, אני ידעתי את זה. מהשקרן, תכננו את זה חודש. אמרתי, בדוק זה מתיחה, אבל אמרתי, אולי זה באמת. איפה הפלאפון שלי? אצל מתן פרץ. פרץ? כן. מתן רוצה למתוח אותי בחזרה. הוא לא יודע שאני אבא מוכרת ככה. אה, לא מצאתי. חכה, נראה לי אני יודע איפה. איזה שקרן גרוע, אחי. אולי נפל לך מהווייז בצד. המוכרת הפלילה אותך. איזה אלפה. איזה אלופה יצא. נראה לי את החיים, אה? באת אליה, אמרת לה, תגידי, איפה הפלאפון שלי? אה, באת לקח אותי, אני נמסה. כלואים בארץ זרה. כלואים בגלרת המעצבים. אז זה לא עובד ככה. יאללה, זה לא פה. פה זה המחסן. וואו, סרקליזו, לא, אני יודע, נשארקו בכלל. צר, פתח את זה. אין, זה לא נפתח, אחי. כשאני חושב על זה, אני לא רוצה מכפתרות שלא נפתחות מהר. לא יודע למה, תמיד שולחים בקנון, אחי, זה דרמטי. המבט בעיניים, הביטחון, השפת גוף, קריצה. One desire. וזהו, שלום חברים, אני סיימתי את היום שלי, אני מקווה שנהנתם ואני מקווה שחויכתם. היום הפעמון הולך לאפרת אוחנה. אפרת, תודה רבה שהפעלת פעמון והתחלת לקבל עדכונים חמים ממני. חברים, אם גם אתם רוצים לקבל עדכונים חמים על כל ולוג שאני מעלה ותודה אישית ממני, תירשמו כמנוי, תפעילו את הפעמון ותגיבו למטה בתגובות כשסיימתם, אני בודק את זה ואנחנו ניפגש מחר חברים, כי גם מחר עולה ולוג חדש.